אוניברסיטת תל אביב, אגף מחשוב וטכנולוגיות מידע, מרכז התמיכה. סרטון הדרכה בנושא התחברות לרשת האלחוטית האוניברסיטאית Public Tau. קליק על האייקון הזה שמציג לנו את כל הרשתות האלחוטיות בטווח. הנה לפנינו כל הרשתות, אנחנו מחפשים את הרשת Public Tau. הנה הרשת, קליק עליה. נוודא שמסומן פה V על Connect Automatically ונעשה קליק על כפתור Connect. הופיע לנו פה בקשה להזדהות, נקליד את הסיסמה של הרשת. הסיסמה היא Public Tau במילה אחת באותיות קטנות, בלי רווחים. אנחנו יכולים לראות את זה פה. קליק על Next וקליק על כפתור No. נכנסנו לרשת, אבל ההתחברות היא עדיין limited. אנחנו צריכים במקרה הזה הזדהות אוניברסיטאית, לצורך כך נפתח דפדפן כלשהו, אני אפתח את גוגל כרום, ואני אכנס לאיזשהו אתר שהוא לא אוניברסיטאי, אני בוחר את ynet לדוגמה. הופיע לנו פה בקשה להזדהות אוניברסיטאית, נקליד את הקוד והסיסמה. וקליק על סבמיט. החיבור פה, בניגוד לרשת פריטאו, שהיא רשת חיצונית לאוניברסיטה, החיבור פה הוא חיבור פנימי ואפשר להגיע לכל המקומות, כולל המקומות שמוגנים על ידי פיירוול, כולל ספריות, בלי שום בעיה, בלי שום הזדהות, בלי שום צורך בפרוקסי או בהגדרה של SSL VPN. זהו, סיימנו. עבודה נעימה.